בוקר טוב. אז איך עשיתם את הקפיצה הזאת מהמקום ה-93 למקום ה-77? תראי, מדד שנחאי הוא מדד טוב מאוד, וקיימת תחרות עולמי, כאשר כל האוניברסיטאות מנסות בעולם, מנסות להשתחל למקום יותר גבוה, ואנחנו הצלחנו השנה יותר מאחרים. זה פשוט מרוץ שכולם רצים וכל אחד משתדל לרוץ יותר מהר. ואיך אתם עושים את זה? זאת אומרת, איך נראים אימוני הריצה שלכם? תראה, הטכניון עושה עבודה טובה כבר הרבה מאוד שנים. המדד שנחאי והציון הגבוה בו הוא רק קישור למה שאנחנו יודעים. אנחנו מוסד חשוב מאוד למדינת ישראל, עושה עבודה נאמנה כבר הרבה מאוד שנים. זה מוסד שמפוקס על הוראת מדעים והנדסה. אין אצלנו פעילות פוליטית, אנחנו מלמדים ולומדים. מקבלים את אנשי הסגל הטובים ביותר מקרב ישראלים ואחרים. ובסך הכל, מדד שנחאי הוא אישור למה שאנחנו יודעים. הטכנולוגיה במקום נהדר. כן, אמרת שאתם עושים את מה שאתם יודעים לעשות הכי טוב, ואין שם שום פוליטיקה. אתה מרגיש שבשנים האחרונות במדינת ישראל, אולי גורמים פוליטיים שונים מנסים כן להתערב במדע ובטכנולוגיה בישראל? טוב, אני לא יודע איך זה קשור למדד שנחאי. רצוי שלא יתערבו. דווקא בישראל אני רוצה לתאם, רק שנייה, אני רוצה לתאם לשבח שבישראל היא שיטה טובה מאוד, שהאוניברסיטאות מנותקות מהפוליטיקאים על ידי הות"ת ועל ידי המל"ג. הפוליטיקאים לא יכולים להתערב ישירות בהוראה באוניברסיטאות, וזה מעולה, במדינות אחרות זה לא בהכרח קיים. כן, זה נכון שזה לא קשור למדד שנחאי, ובכל זאת רצינו כן לשאול את דעתך, למשל על הצעד הזה של שר המדע והטכנולוגיה אקוניס שמנע מינוי מדענית בגלל שחתמה על עצומה נגד שירות בשטחים. מה חשבת למשל על הצעד הזה? אני מכיר את מר אקוניס היטב, ואני אישית חושב שהוא טעה בשיקול דעתו בעניין הזה. אני מכיר את המערכות האלה טוב מאוד. אני ישבתי בוועדות האלה מול קרנות גרמניות במשך שנים רבות. זה לא שייך לפוליטיקה, זה עבודה מקצועית בלבד, ו דעתו של אדם איננה חשובה שם ולא נאמרת שם דעתו הפוליטית. אני חושב שמר אקוניס טעה במקרה הזה. לדעתך זה צעדים שפוגעים באקדמיה הישראלית, במאמצים שלה להגיע להישגים? אני לא יודע אם זו פגיעה כל כך חמורה באקדמיה הישראלית, זה פשוט מקרה שהציבור והעיתונות והמדיה התלבשה עליו. כך או כך זה לא נורא מאוד. זה לא בסדר שזה נעשה, אני חושב שכפי שאמרתי, רק הוא מסתה בשיקול דעתו. אבל זה לא מראה על התערבות דרמטית באקדמיה הישראלית. כלומר, אתה לא חושב שזה הכיוון עליו האקדמיה הולכת? תראי, כדי שהפוליטיקה תיכנס ממש לאקדמיה, צריך לשנות את החוק במדינת ישראל. צריך לבטל את המל"ג ואת הות"ת, שזה הבאפר, זה אזור הביניים בין הפוליטיקה ובין האוניברסיטאות. אני לא חושב שזה הולך לקרות, אני לא חושב שמישהו רוצה שזה יקרה. כן, טוב, נחזור למדד שנחאי בשנה הבאה. לאן תגיעו? לאן היית רוצה שתגיעו? טוב, אני רוצה שנעלה בדירוג מהמקום ה-77 למקום יותר טוב כמובן. צריך להבין, זה לא תלוי רק בנו. בעולם יש השקעות עצומות באוניברסיטאות. יש תחרות אדירה. זה שלישראל יש מוחות כל כך טובים ולמדינות אחרות זה לא בהכרח כך, זו ברכה שהתברכנו בה, אבל מדינת ישראל צריכה להשקיע הרבה, הרבה תשומת לב והרבה ממון בקידום האוניברסיטאות באשר הן. יש לנו בארץ אוניברסיטאות נהדרות. זה לא רק הטכניון, זה איפה האוניברסיטה הזוי, במקום טוב מאוד, מכון ויצמן, כל האוניברסיטאות בארץ הערכתי עושות עבודה נהדרת. ובכל זאת, מה יש בבוגרי הטכניון שאין בבוגרי מוסדות אחרים? מה יש בבוגרי טכניון? כן. אני לא שומע יותר אותו. כן, כן. מה יש בבוגרי הטכניון שאין בבוגרי מוסדות אחרים? אני חושב שאנשים שיודעים ללמוד בטכניון, יודעים שעומדת בפניהם עבודה קשה, הם יודעים, ובטכניון לא משחקים, בטכניון מלמדים ולומדים. והסטודנטים שלנו הוכיחו את עצמם ומוכיחים את עצמם, תראי איפה נמצאות מערכות ההייטק בישראל.
והמוני בוגרי טכניון נמצאים ביניהם. אלה היזמים, אלה המהנדסים, אלה המדענים שעובדים גם במוסדות ההייטק הרבים ויותר, אז מדינת ישראל מדינת ההייטק, וגם במערכות הביטחון ובמערכות אחרות. הפרופסור דן שכטמן, זוכה פרס נובל כמובן, הפקולטה למדע והנדסה של חומרים בטכניון, תודה רבה לך ששוחחת איתנו. תודה גם לכם ויום טוב.